מחצי שנה אני גג. יותר מחצי שנה לדעתי. והרופאים אין להם תשובה לזה. אני לא יושן. בן כמה אתה עכשיו? 40. ואיך גילית שקנאביס יעזור? יש לי איזו ידידה שהיא באה לבקר אותי ואמרה לי שהיא מטופלת בגראס, ואז היא נתנה לי איזה 2 שחטות וראיתי שזה הפחית לי קצת מהגיוקים. הייתי אתמול מורדם 6 שעות, שלשום, לא עזר. מרפאת כאב, היא החליטה לעשות אלקטרודה בגב. אמרת לה, אני צריך את האלקטרודה. גיל כהן. ואמרתי לה, לא רוצה אלקטרודה, אז אמרה, אין על מה לדבר, לך מפה. בלי בושה, בלי חרפה. בוא ננסה ונראה איך זה משפיע עליך. הייתי באסותא מורדם. למה? המליץ לו להרדמה כללית שיכולה להפסיק את הגיוקים. אני רואה שאתה עדיין גיהקת כשנפגשנו. גם כשהייתי מורדם גיהקתי. אתה שם לב? מה? אני חזק מספיק. אתה שם לב שעברו רק 2 דקות והגיהוקים שלך אני רואה לפי המצלמה, כן, אני אומר לך, זה מפחית לי את הגיוקים. לא מוריד אותם, אבל לפחות אני יכול לדבר ולאכול. אנחנו עכשיו בערך 4 דקות אחרי העישון, אני רואה שהגיהוק... נכון, אני מרגיש הרבה יותר טוב מה שהגעתי. עכשיו מנצל את הזמן לנשום. כרגע שאתה מדבר איתה, אני מנסה לנשום כמה שיותר. קודם? כל הזמן גונב את הנשימה בין גיוק לגיוק. טוב. אבל החומר הזה מאוד חזק. אני ממש מרגיש שכאילו... אני נושם רגיל. אני יודע שאתה מחכה שאני אגרית, אבל גם אני... אל תתאפק, כאילו, אם בא, אתה יודע, כי... אני עדיין, כאילו, עוד לא מאמין שזה הפסיק. ואתה בודק את התיבת דואר שלך כל בוקר, אולי הרישיון הגיע בכל זאת? אין שום רישיון. אתה בינתיים ממשיך לגהק? כן. רצית להתקשר אליהם לקבל תשובה? כלשהי? לא עונים. לא עונים. כמה פעמים אתה נגיד האם ניסית ולא ענו? אני כל יום מנסה משעה 1 עד בלי הפסקה, לא עונים. אתה תרגיש לבד, תשריר, מתכווץ, זה כמו דקירת סכין. וזה ככה כל הזמן? בלי הפסקה. זה ממש דקירה. זה כואב ככה ממש כל פעם? זה מרגיש מישהו שדוקר אותי בגרון, פה, לפה, עד לפה. זה כמו... עכשיו אני מבין למה בעצם אמרת שמרגע שהגיהוק עובר אתה כבר מתכונן לגיהוק הבא. אבל מה אם... כל הזמן נוצא את ההפסקה כשנשום. זה מה? כאילו, מה מפריע לו לתת לאנשים תרופה שסובלים? מה, זה עולה לו כסף? מה? אם זה עוזר, צריך לעזור לאנשים. אין פה איזשהו שיקול דעת יותר לעזור לאנשים. הבירוקרטיה הזאת מיותרת. הגיוקים זה הרבה בגלל שהניסו עליי כל מיני נרקוטיקה בהתחלה שעברתי ניתוחי גב, וזה כתוב שם מפורט שזה אובר נרקוטיקה במיוחד. מורפיומים והשטויות האלו, זה שגרמו לי לגיוקים קודם.